הריבוע, המשחק ממשיך. היי אורי. אהלן קובי. אתה בכלל בחרת להיות מתכנת, הייטק. כן, כוח המציאות. אז איך, מה, מי, מו, מה אתה מתכנת את השירים שלך? האם השירים שלך עם מה שאתה שומע כדי לקבל השראה כשאתה מתכנת? אז תראה, יש, היום יש הרבה דמיון בין מוזיקה לתכנות. הרי התוכנות היום של המוזיקה הן כל כך מורכבות, ובונים שכבות וערוצים וכלים ועניינים. והרבה פעמים היום הבן אדם מרגיש כמתכנת, וגם שהמקצוע של התכנות אף עוזר בדבר הזה, כי יש המון טכנולוגיות בתחום הזה של המוזיקה גם היום. אז אתה מוצא תחום מקשר. כן, אחד עוזר לשני. בבסיסך בעצם אתה מוזיקאי, מגיל צעיר בתחום. כן. מה, חששת להתמקצע בתחום שאתה אוהב, או שההורים אמרו לך, אורי, אז לך תלמד מקצוע כמו שצריך, ממוזיקה אי אפשר להתפרנס, בוא נראה מה אפשר לעשות איתך, אבל בשלב מסוים זה פרץ ממך. הכל נכון. באמת התחתנתי בגיל צעיר. די, סתם צחקתי. לא, לא, אבל מה שאמרת, התחתנתי בגיל צעיר. תמיד שומר מצוות? לא, לא באתי מבית דתי. התחלתי לשמור מצוות בסביבות גיל 20, 21. והתחתנתי גיל 22. התחילו ללדת ילדים. 21 עוד לא, ו-22 כבר היית נשוי עם משהו כזה, כן. בונה, אתה חבדניק אמיתי. אוקיי. כן. ושם התחלתי להתקדם, ואז הלכתי ללמוד מקצוע. למדתי תכנות, התחלתי לעבוד, אבל המוזיקה תמיד בערה בי. זאת אומרת, מילדות כבר היה לי את היסודות של חליל צעד, של לימוד של עולם קלאסי. השקיעו בך בבית. כן, כן, אבא שלי מאוד דחף אותי קדימה. כי מה, כי הוא ראה שזה הנושא שבוער בך? אני לא יודע, הוא האמין בי. חסרים אבות כאלה. שמזהים את הנקודה הנכונה ושולחים את הילד. אבא, הכל בזכותך. באמת, אני הייתי מתאמן. סליחה, לא מתאמן. הייתי פשוט מבזבז את הכסף של המשפחה במילים פשוטות. ואבא שלי, הייתי אומר לאבא שלי, אבא, חבל, חבל שאני אמשיך ללמוד, זה לא יצא מזה שום דבר. ואבא שלי אמר, תמשיך ללכת לשיעור. ובסוף, אולי משהו כן יצא. יצא. יצא, אתה תגיד. איך? לא, אני כבר אומר שיצא. איך, איך, איך זה מתרגם? מאיפה מגיעה השראה לתכנים הרוחניים שאתה שר, שאתה שר עליהם? אז זה מעולם החסידות. אני כל שבוע זוכה להעביר מספר שיעורים בחסידות, בכל מיני פורומים. ואז אני כל כולי שרוי בחומר ובעניינים של מה שאני רוצה להעביר. ובמילא הדברים האלה זולגים לשירים שאני כותב. זה אחד מהשאיפות שלי בחיים, להביא את העולם התורה, אני חושב שלנו בתור יהודים, יש עולם רוחני מאוד מאוד עשיר, וחבל שכל הלעיתים זה אני אוהב אותה, אני אוהבת אותו, מה יהיה מחר, מה יהיה מחרתיים, צריך יותר תוכן שהוא יותר רוחני, יותר רציני, ולדעת להעביר את זה בכלים העכשוויים של עכשיו. אתה בטח מבין שאני אוהב אותו, היא אוהבת אותו, הוא לא אוהבת אותו, היא כבר, את כבר לא אוהבת אותי. התכנים האלה מצליחים, כי כנראה זה מה שהציבור אוהב, אז איך עושים שהציבור יקבל את מה שהוא צריך עם תכנים כמו שאתה מתכוון? אז קודם כל, לדעתי כבר היום יש גאלה גדולים שסללו את הדרך. היום זה הרבה יותר קל, הרי הלהיט הכי גדול של המדינה שלנו, שזה ישראל ריבות, עילת העילות וסיבת הסיבות. אז זה מראה שאנשים דווקא פה בארץ הקודש ויהודים מחפשים תכנים קצת יותר אחרים. קצת יותר של הגות, של יותר מחשבה, של מעבר למה שכל הגויים בכל העולם מפרסמים. בסדר, יש רומן, יש עניינים, יש כל מיני תחומים, אבל אנחנו, יש לנו את השליחות שלנו בעולם. וזה מתחיל להתבטאות, היום מאוד מאוד חזק, של הרבה אומנים שיוצרים. ואני מקווה גם שאני אוכל להצליח להעביר את התכנים שאני לומד אותם, בבית המדרש, בכל העולם. טוב, אז תכף ניגש בעניין הזה של בית המדרש הווירטואלי, המקוון שלך, אבל אני טיפה סורק את הזמן. בתור ילד מתעסק במוזיקה, בתור בחור מתפרנס מהייטק וזה, ומה הטריגר שמחזיר אותך למוזיקה? תמיד, אף פעם לא עזבתי את עולם המוזיקה, למרות ש... לא, אבל עכשיו אתה ממש מתמקצע בו, אתה נותן לו במקביל. יותר נפח בחיים שלך. נכון, אני החלטתי החלטה לפני כמה שנים. שאתה יודע, זה דברים שהביאו אותי עם השנים ומה שהחברה רצתה ממני ומה שגם כן
כל אדם יודע את כישרונותיו בעולם. האישה הסכימה שתעשה. כן, בוודאי, okay. הכל עם רוח גבית. בסופו של דבר החלטתי שיש לי כישרון במוזיקה. זה עובדה. איך אומרים, אפשר להתווכח כמה הוא גדול, כמה הוא קטן, ומה אני אעשה איתו. אבל היה לי חשוב לבטא את הכישרון הזה. אתם יודעים, כשכהן גדול נכנס לקודש הקודשים ביום כיפור אחת בשנה, יש כמה בקשות שהוא מבקש. אחת הבקשות אבל, זה שאישה מעוברת לא תפיל. ושואלים המפרשים, יש דברים יותר חשובים שאישה מעוברת לא תפיל, מה העניין דווקא בזה? אז מסבירים, שלא יהיה מצב שיהיה כישרון שירד לעולם והוא לא יצא לידי ביטוי. זאת אומרת, עד כדי כך חז"ל אמרו שאדם חייב לבטא את כל כישרונותיו. באיזשהו שלב בחיים החלטתי שבהדרגתיות כמובן, שחררתי אלבום ניגונים, התחלתי לעשות כל, לבנות את עצמי מבחינה מוזיקלית, ואז החלטתי גם שאני רוצה לשיר ולצאת עם הכישרון עד הסוף. ככה, זו ההחלטה שאני קיבלתי. ואתה רץ איתה. זה מה שאני יכול. בינתיים, עד שאתה הופך להיות מה שאתה רוצה באמת להיות, אני שומע שאתה מוסר שיעורים, וגם מצלם אותם ומעלה אותם לרשת, עם ערוץ יוטיוב משגשג, עם 2,000 מנויים או משהו כזה, כן. 500 שיעורים וניגונים. אמת, וואו. אמת ויציב. מתי אדוני מספיק את כל זה? אז זה לאורך 5 שנים כבר אני מנהל את הערוץ, מהשיעורים שאני מוסר. באמת, יש, הציבור מאוד אוהב, יש נהנים מהשיעורים בבסיס, כמעט פעמיים בשבוע אני משחרר חומר לשם. וזהו, השילוב של מוזיקה וניגונים, מושך הרבה מאוד אנשים לצפות בערוץ. בטח מצופים מכל העולם? כן, מדהים מכל העולם. מה המדינות הכי מפתיעות? יש מברזיל, מדרום אמריקה, באמת יש מכל העולם, כמובן מהריכוזים בלוס אנג'לס, ניו יורק, והמעוז הכי גדול זה דווקא פה בארץ הקודש אבל. אתה מדבר בעברית. כן, אחת החוויות שחוויתי, בטרם התחלתי לקיים מצוות, זה העלייה למירון, והשמחה של מירון. והרצון ללמוד את הנסתרות בזוהר הקדוש. נימיות. כן, זה ההתחלה שלי בעולם היהודי. וואלה. כן, שליווה אותי לאורך כל הדרך. אצלנו אמרו שלא נוגעים בזה לפני שהם מלאים בשס ופוסקים ובני 40 ומעלה, אתה כאילו דוח התחלת עם זה. כן. אימאלה, כן? יש דעה שבאמת היום, כדי לקרב אנשים, קודם כל צריך לחשוף להם את הנקודה הפנימית של האמת, בשיא העוצמה, ורק אחרי זה להביא אותם ללמוד שולחן ארוך, כי אם תבוא קודם עם השולחן ארוך, יהיה קשה להתחבר לכל העניינים. אז באמת, לפעמים צריך להכניס את הנשמה בראש, ואחרי זה לעבור לגוף, וכך זה היה אצלי, זה כך קרה. בדידך אהבה עובדה, אהבתה עובדה. כן, גם הדרך שלי לחב"ד הגיעה דרך ספר הזוהר, שהתחלתי ללמוד בצורה, כאילו, ספר הזוהר, ורציתי להבין יותר לעומק את הדברים, ואז לקחתי דרושים של האדמו"ר הזקן, ושל הרבי צמח צדק, ושל הרבי מלובביץ', על הקטעים של הזוהר, וזה היה התענוגות שלי ללמוד. וכמובן, במשך השנים התחברתי מאוד לדמותו של רשמי, כמו כל עם ישראל, במסכת שבת, בדף לג, יש את כל העניינים, את כל המעשה של רשמי. ולאחר אסון מירון, התיישבתי, הייתי כזה קצת עצוב. קצת, כמובן, מדוכדך. נוגע, הכל כן. כמו כולנו. כן. והיה לי מלודיה מאוד יפה שהצלחתי לחבר, ואיכשהו רציתי, היה לי רצון לכתוב שיר בעבור רשב"י. זה נעשה בעבור הרבה פעמים, עשרות פיוטים נכתבו, הפיוט המפורסם הכי, אתם יודעים, בר יוחאי, והמשכתי עם הרוח הזאת של לנסות לכתוב שיר, ובהשראה של המקורות של רבי שמעון לוי, יחד עם המאמר של חז"ל, בישת הדחק, לסמוך על רבי שמעון. כדאי הוא רבי שמעון לסמוך על בישת הדחק. כן, חיברתי בין שתי המקורות האלה. שמחת עליו. כן, התאמתי את המילים למלודיות ויצא השיר. יפה מאוד, קליפ מרהיב מאוד שצולם, מה, בצפון? זהו, בחרנו את מערת אביב כלוקיישן לצילום, זו מערה שלא רבים מכירים, אני גם לא הכרתי אותה. הכל היה השגחה פרטית של רשב"י, הגענו שם עם הציוד הכבד של הצילום, ירדנו מהאוטו, עשינו שעה הליכה במסלול בטבע, בקניונים, ואז התגלתה מערה מרעיבה שהיא דומה לחייו של רשב"י, כי גם שם הסתתרו אנשים בעבר. היא מערה גדולה ומורחבת,
יש עץ חרובים ליד? לא מצאתי. אין עץ חרובים, זה לא רשבי. אז לא כל ניסים בעולם. הוא זכה לעץ חרובים, ואתה יודע. טוב, אנחנו רואים ברקע את הקליפ הזה, באמת גם שיר יפה וגם קליפ יפה. מה, אלבום קודם שלך, אלבום חי ניגוני חב"ד, הוא החי הראשון בדרך לעוד ניגונים, או מה? איזה תגובות קיבלת? בוודאי, אנשים מאוד אוהבים. יש ממש אלפים, אלפים ורבבות של צפיות בערוצים ובכל הסטרימינג. ואנשים מאוד מתחברים לניגונים. וזה בכלל, יהודים מכל העולם, דתיים, לא דתיים, כרגע כולם אוהבים ניגונים. זה בטוח שגם לא יהודים אוהבים ניגונים. מאוד. יש בזה את ה... המון נוצרים. את המון נוצרים מנויים אצלי. מוזיקת עולם מבחינתם. הם מתחברים לעניין הזה. יפה מאוד. דרך ניגונים. זה מעורר את הנשמה, זה, אתה יודע, זה מוזיקה שמתאימה ממש לכל קצות תבל. זה הולך, ואני באופן אישי מאוד מאוד נהנה לנגן ניגוני חב"ד עם החליל צעד, ולהכין את כל הכלים ברקע. אני לפעמים משתמש עד 40 כלים. מאוד פיאמנטה מצדך להתמקד בחלילי צעד, אבל בסדר, חבדניק נשאר חבדניק. כבוד הוא לי. אז נברך אותך שתמשיך להפיץ את מעיינותיך החוצה דרך מוזיקה ודרך יוטיוב ודרך כל מה שאפשר. אורי אלטבוים, תודה רבה ותצליח. אמן. תודה לך שזמנת אותי ונתת לי את ההזדמנות.